בוקר טוב לכולם. א', אני בשם פקקי ישראל מתנצל על האיחור. אנחנו היינו בדרך שעתיים ורבע ועשינו מרחק של 55 קילומטר. זה היה הקצב של הבוקר. מסכנים הנהגים שכל בוקר צריכים להקדיש את זמנם ואת כספם ואת אני לא יודע מה, ואת האנרגיות הנפשיות שלהם לפקקים הנוראים האלה. מה שאמר לי עמית, וזה אני התפתיתי להאמין לו, שיש לו קורס, מנהל קורס לגרדיואט סטודנטס. זה נכון. זה בסדר, חכה, לא שמעתם מה יש לי להגיד. ואני תמיד מאוד אוהב לדבר עם גרדיואט סטודנטס. אני בעצמי כרגע מלמד קורס מתקדם לסטודנטים ללימודי מוסמכים בטכניון, יחד עם עוד שניים. וזה קורס כזה מצומצם, אנחנו 14 סטודנטים, כל אחד מגיש עבודות סמינריוניות, ממש כיף כזה, 4 שעות פעם שבוע אחר הצהריים. עכשיו אני רואה שלבר אילן יש בית ספר לגרדיואט ענק, ועם פנים כאלה שלא בדיוק עושות כרגע את ה-PhD. טוב, בסדר גמור. מה שאני באמת רוצה לספר לכם, אני רוצה לספר לכם את הסיפור של המערכת, כפי שהוא התרחש, כמובן שזאת במידה רבה מה שאני קורא wisdom in retrospect, חוכמה במבט לאחור, אבל אני חושב שבאמת היו באמת הרבה אבני דרך שהן מאוד מרתקות מבחינה של היסטוריה מדעית, ועליהם אני רוצה לעמוד. אנחנו ניגש פחות לפרטים, ואני מקווה שלקראת הסוף נגיע גם להשלכות הרפואיות שהיום פשוט מקבלות תפנית עצומה. אין בעצם חברת פארמה שלא עוסקת היום בנושא, יש כבר היום תרופות מוצלחות ביותר בשוק למגוון לא קטן של מחלות, ואנחנו ממש ממש בתחילת הדרך בעניין הזה. אז באמת אני חושב שבפרק זמן קצר, קצר זה עניין של בעיני המסתכל, של מי נגיד אמצע סוף שנות ה-70, היום אנחנו בתחילת סדר גודל של 30 פלוס שנה, עשינו דרך שהיא ממש מן ההתחלה, ממש מכלום, משום דבר, לא הייתה גם שום הנחה למעט מספר הנחות שנדבר עליהן, עד היום יש כבר למעלה מחצי מיליון חולים, לפחות במחלה הוותיקה יותר, שטופלו בהצלחה עם שינוי מוחלט של הנוף הקליני של המחלה שעליה נדבר. אני חושב שזה בסך הכל דרך מאוד, מאוד מרתקת. אז כמו שעמית אמר, אנחנו נמצאים בקטע הזה של המפה. השיקופית הזאת היא בעצם לדעתי כל הביולוגיה תמונה בה, אם אתם רוצים לחשוב כך. כולם עסקו באמת בסינתזת חלבונים במשך שנים, בעצם בפיצוח הסוד של האינפורמציה שתמונה מאחורי סינתזת חלבונים, בדוגמה המרכזית של ביולוגיה שהיום היא כבר די מתערערת, או נוספות לאבני בניין חדשות לאורך הדרך, אבל סופו של הדרך היא כמובן למה שתי חומצות אמינו מתחברות אחת אל השנייה בקוד מסוים. זה בעצם הסיפור, כי מה שמעניין אותנו בסופו של דבר זה חלבונים ולא חומצות גרעין, משום שהחלבונים הם המערכות התפקודיות שמבצעות את מה שאנחנו רוצים שתבצענה. ולקטע השני של איך מולקולת מים נכנסת בתוך הקשר הפפטידי ובין הפחמן של חומצה אחת לבין החנקן של קבוצת האמינו של חומצה שנייה ומבקעות אותו, לא היה עניין רב, במיוחד שעל ריאקציות פרוטאוליטיות כבר היה ידוע הרבה. בעצם המנגנון של ריאקציות פרוטאוליטיות היה ידוע בדיוק איך טריפסין עובד וכימוטריפסין עובד. כל האנזימים האלה היו ידועים, זה ריאקציות הידרוליטיות שנכונות לכל המקרומולקולות, לא משנה אם זה סוכרים, שומנים או חלבונים, העיקרון תמיד נשמר. אלה ריאקציות אקסרגוניות, בערך 7 קילו קלוריות למול, אז לא היה עניין בדבר הזה, ואנשים חשבו, אם מכניסים תערובת חלבונים לקיבה, ובתוך חצי שעה מקבלים תערובת של כל 20 חומצות האמינו, אז מה נפקא מינה העניין בתוך התא, אנחנו כבר בדיוק באותו דבר, צריך קצת לספק אמצעי הגנה כדי שהתא לא יתפורר, אבל כל היתר, it's more of the same. אז אתם תראו שזה לגמרי לא more of the same, ונעבור גם על ההתפתחות של הדבר הזה. אז עכשיו באמת, מה שבאמת הטעה את האנשים במחשבה זה more of the same, זה היה כבר ידע על מערכות קודמות. אז יש לנו באמת, איפה מתרחשים בגוף תהליכים פרוטאוליטיים? והכימיה של תהליכים פרוטאוליטיים, כפי שאמרתי, היא זהה לחלוטין. לא משנה איכן מתרחש התהליך. בין אם הוא מתרחש
במערכת המורכבת ביותר, שהיא מערכת האוביקיטין, ובין הוא מתרחש במבחנה, כשאנזים כמו טריפסין פוגש חלבון פשוט ומפורר אותו. הכימיה בסופו של דבר היא אותו דבר. זאת הידרוליזה של קשר פפטידי. אז יש לנו את זה במערכת העיכול, שהיא בעצם טופולוגית חוץ גופית, צינור שחוצה את מערכת העיכול, והכל מתפורר שם. כל מה שתכליסו ללא הבחנה מתפורר לחומצות אמינו. מה המטרה? אנרגיה כמובן, גזירת אנרגיה מחלבונים, שהם אחד משלושת אבות המזון, וסילוק של אימונוגניות. זה דבר חשוב מאוד, אנחנו לא יכולים לאתגר את המערכת החיסונית באסופת חלבונים שבאה מהחי, מן הצומח, מה אני לא יודע איפה. אז אלה שתי המטרות. אבל כבר פה אנחנו נתקלים בעיקרון הראשון, שהוא חשוב, הוא ילווה אותנו לכל אורך הדרך, שמפני פרוטיאזות יש להתגונן. פרוטיאזות הן הרסניות, באפופטוזיס, בכל מקום. איך מערכת העיכול מתגוננת מפני עיכול עצמי נגד הפרוטיאזות שהיא בעצמה מפרישה? על ידי הפרשה של ריר שמצפה את מערכת העיכול, ואנחנו יודעים מה קורה כשהריר הזה לא עובד. קיבים למיניהם וכו'. כלומר, יש לנו כבר במערכת הפרימיטיבית ביותר, אנחנו מתגוננים מפני הפעילות ההרסנית של אנזימים פרוטיאוליטיים. ועכשיו אנחנו מגיעים, חצינו, אנחנו נכנסים לתוך הגוף, אנחנו אינטרקורפוריאליים, עדיין אקסטרה צלולריים, הצירקולציה. בתוך הצירקולציה פועלות מערכות פרוטיאוליטיות רבות. קחו למשל את קרישת הדם, זאת מערכת פרוטיאוליטית לכל עניין ודבר, שבה יש שפעול של התהליך על ידי פציעה, על ידי כל מה שלא קורה, ופרוטיאזה עליונה שנמצאת בראש הקצה משופעלת, מבקעת באופן חלקי הפעם. חלבון בלתי פעיל, חלבון אף בלתי פעיל שנמצא מתחתיה, מסירה ממנו חלק, יוצרת פרוטיאזה פעילה, זאת הולכת, מבקעת עוד חלבון בלתי פעיל שנמצא מתחתיה, וסופו של הדרך זה בעצם סדרה של עיכולים פרוטיאוליטיים, וסופו של הדרך פיברינוגן הופך לפיברין, ואנחנו יוצרים את קריש הדם. ויש לנו עוד הרבה מערכות כאלה בתוך הצירקולציה. במקרה של אנחנו כבר, כאן אנחנו כבר מתחילים, יכולים לדבר על מחלות, גם מערכת העיכול יכולים לדבר על מחלות, קחו למשל מחלות שקשורות בקרישת הדם, התקף לב, מה שאנחנו קוראים אוטם שריר הלב, שבו נוצר קריש על גבי תהליך אטרומטוטי בעורק הקורונרי שמוביל דם ללב עצמו, בעורקים שמובילים למוח, לרגליים, אנחנו יוצרים אוטמים בכל מקום, בייחוד אבל בלב, יש לנו מצב של קרישיות יתר, או יש לנו מצבים של תת-קרישיות, מחלות גנטיות, המופיליות למיניהם וכו', או הסתבכויות של לאחר הריון, שבה יש קונסמפשן של פקטורי קרישה. יש לנו, אז כאן אנחנו כבר נמצאים במחלות. איפה פה, גם כאן נשמר עיקרון הבקרה. אנחנו חייבים להתגונן. אנחנו בוודאי לא רוצים קרישת דם שתתרחש במערכת שאנחנו רוצים שבה הדם יישמר במצב נוזלי, ואנחנו גם לא רוצים שהדם לא ייקרש כאשר אנחנו צריכים שהוא ייקרש. אז איפה הבקרה? הבקרה היא בבקרת התהליך עצמו. הדם נקרש רק באופן לוקלי, באופן בריא, כשאנחנו נפצעים למשל, רק באזור הפצע ולא סותם את כל כלי הדם שבאזור, ולכן יש לנו בקרה על התהליך. אז יש לנו, אנחנו שולטים על התהליך על ידי לוקליזציה שלו והפרשה מה שנקרא של טישו פקטור, שהם המשפעלים של התהליך באופן לוקלי. אז גם כאן אנחנו צריכים בקרה. אנחנו לא התעניינו לא בתהליך הזה ולא בתהליך הזה. אנחנו התעניינו מה קורה בתוך התא עצמו, איך התא מפרק את חלבוניו הוא, ורק כדי לסבר את אוזניכם, אנחנו מפרקים מדי יום סדר גודל של 6% מהחלבונים שלנו, שזה מספר עצום מבחינה נומרית, בהנחה שלא, שגם חלבונים שנוצרו אתמול מתפרקים היום, כלומר אין כאן סדר של אחרון בא, אחרון הולך, אנחנו, אני מעריך, וגם לא כל החלבונים מתפרקים באותו קצב, ישנם חלבונים, פקטורי שיתוק, שמתפרקים מספר פעמים בשעה, הם מתחלפים, התחלופה שלהם, זמן מחצית החיים שלהם הוא דקות ספורות, P53, ג'ון, פוס, I-K-B, מיק, אלה חלבונים, לעומת זאת חלבונים אחרים, הם מאוד ארוכי חיים, אקטין, מיוזין, חלבונים ציטוסקלטליים, חלבונים ממברנליים, אבל בממוצע אני מדבר על 6% ליום. אתם יכולים להגיד, המוגלובין הוא בכלל 1 ל-120 יום, כשתאים נהרסים, תאי דם אדומים נהרסים, אנחנו יכולים להגיד שאחת לחודשיים, סדר גודל כזה, אנחנו מחליפים את מלוא הפרוטאום שלנו. שזה מספר מאוד מרתק. הוא מרתק משום שהוא מעלה מיד מספר שאלות מאוד חשובות. הוא מעלה שאלה אחת, אם אני היום, לא מה שהייתי לפני חודשיים, אז מי אני בעצם? מייק בורשטיין. הלאה מייק בורשטיין. עכשיו זאת שאלה מאוד מרתקת, כי אנחנו בעצם מחליפים את כל החומרה,
אבל התוכנה עדיין נשמרת. אז תחשבו על זה. כל התכונות, כל תכונות העל של מערכת העצבים המרכזית נותרות. אינטליגנציה, אמוציות, זיכרון, יצירתיות, הכל נותר, למרות שהחומרה הלכה. זאת לא שאלה פשוטה בביולוגיה, זאת שאלה מאוד חשובה. יש עליה היום כבר ניסיונות גישה, אחד הניסיונות, למשל, הפתרון של סטנלי פרוזינר שגילה את חלקיק הפריון, זה טמפלייטינג של חלבונים. זה פתרון מסוג אחד. חלבונים יודעים לעשות טמפלייטינג אחד לשני, אבל זה גם תלוי בסוג הזיכרון. יש זיכרון שהוא יותר זיכרון של סירקוויץ, יש זיכרון שהוא כן זיכרון של חלבונים. זה תלוי גם באופי הפעילות הגבוהה של מערכת העצבים, אבל תבינו שיש כאן שאלה ביולוגית מאוד מאוד מרתקת. אנחנו שומרים על התוכנה תוך כדי תחלופת החומרה, הדבר שלא הצלחנו למשל להקנות למחשבים. אנחנו קונים מחשב חדש, גם אם הוא זהה לישן, אנחנו עדיין צריכים להעביר תוכנה ממחשב למחשב. עכשיו, זאת שאלה אחת שעולה מיד. שאלה שנייה שעולה מיד, למה בכלל התהליך הזה מתקיים? למה אנחנו צריכים להחליף חלבונים? למה אנחנו יכולים להישאר איתם? והתשובה לשאלה הזאת תימצא בשיקופית הזאת. אנחנו מחליפים חלבונים מהרבה מאוד סיבות, אבל השלוש העיקריות הן בקרת איכות כמובן, התקפלות לא נכונה, עודף של שרשראות בקומפלקסים, במכלולים, שאנחנו, יצירה נון-סטואיכיומטרית של תת יחידות בתוך מכלולים וכולי. אבל נושא של בקרת האיכות הפך בשנים האחרונות לנושא המרכזי ביותר, שניצב בלב מערכת היוביקוויטין, אבל גם לאחד הנושאים החשובים ביותר בביולוגיה, כל הנושא של התקפלות חלבונים בכלל, איך חלבונים מתקפלים, בתהליך היצירה שלהם, לא עזבו את הפירוק, בכלל איך חלבון יודע להתקפל, צ'פרונים שמלווים אותו תוך כדי היציאה מן הריבוזום ושומרים אותו ישר בעצם לכל אורך הדרך עד שהקצה האחרון יוצא החוצה, כי לפעמים הקצה ה-C-טרמינלי מתקפל על הקצה ה-N-טרמינלי, אנחנו צריכים לחכות עד קצה הדרך. אז כל הנושא הזה של צ'פרונים זוכה היום גם להכרה בפרסים, פרס לסקר האחרון ניתן על נושא הצ'פרונים, אבל זה נושא חשוב מאוד בעיקר במחלות. יש לנו סדרה עצומה של מחלות שאנחנו קוראים להן, הן בעצם היום עוברות פרוטאוטוקסיסיטי, כל הנושא הזה של פרוטאוטוקסיסיטי עובר היום הערכה מחדש. בעצם כמעט כל המחלות הנוירודגנרטיביות, ללא יוצא מן הכלל, הן מחלות של פרוטאוטוקסיסיטי, אלצהיימר, פרקינסון, פולי-קיו אקספנשן דיזיזס, כמו הנטינגטון וכולי, פריקושס דמנציה. כל המחלות האלה הן מחלות של quality control, שבה מצטברים חלבונים שלא אמורים להצטבר. זה לא אומר שמערכת היוביקוויטין לא מתפקדת. אבל מדובר על מחלות של טוקסיסיטי של חלבונים, פרוטאוטוקסיסיטי. כל הנושא הזה, פרוטאין פולדינג, אנשים עוסקים בו שנים, אלישה פה ואחרים, רבים אחרים עוסקים בו שנים, אבל הקונטקסט הרחב והקליני הסתבר רק באמת ב-15-20 השנים האחרונות בצורה מאוד, מאוד בולטת. איך אתה שולט בבקרת האיכות שלו? קחו מחלה כמו ציסטיק פיברוזיס, זאת מחלה של quality control, רק שם זה ההפך. שם המוצא להורג חלבון בעל מוטציה כמובן, שהמערכת מזהה אותו, רק לצערנו החלבון הזה הוא מתפקד. אם ניקח את החלבון המוטטיבי, החלבון בעל המוטציה הקלאסית, הדלטה 508, דלטה F508, זה חסר של פנילאלנין בעמדה 508, בכלורייד צ'אנל, נכניס אותו לתוך ליפוזום, הוא ישאב כלוריד כמו מטורף, עוד יותר טוב מחלבון זן הבר. אלא מה? מערכת היוביקוויטין מזהה אותו, כאן היא דווקא מתפקדת נכון לכאורה, מזהה אותו כחלבון מוטטיבי שאיננו מקופל נכון, מוציאה אותו להורג, טרם הוא מגיע לממברנה ומתחיל לתפקד כאיון צ'אנל. אבל כהגדרה, ציסטיק פיברוזיס, שבה יש מוטציה ב-CFTR, בקלורייד צ'אנל, היא מחלה של quality control. ללא כל ספק. ויש עוד המון מחלות של quality control, מלורי בודיס בכבד, בריאה. אני יכול למנות לכם, זה סיפור חדש שהולך ומתעורר בתוך עולם הרפואה. אז בקרת האיכות זה נושא חשוב מאוד. הנושא השני זה כמובן בקרת תהליכים, שבה אנחנו רוצים לפרק חלבונים על מנת לבקר תהליך. חלבוני בלם, חלבוני האצה. תהליך חלוקת התא רוכב כולו על מערכת היוביקוויטין ועל על תהליכים מבוקרים ביותר, פרוגרם וטיים, של סילוק חלבונים על מנת לאפשר לתא לעבור משלב לשלב. סייקלינס, מיטוטיק סייקלינס, G2 סייקלין, סייקלין דיפנדנט קיינז, סייקלין דיפנדנט קיינז אינהיביטורס. כאן אנחנו יכולים גם לתמוה על תהליך האבולוציה, על הבריאה, כל אחד והשקפתו. למה לפרק חלבון שהוא יקר מאוד, לסנטז אותו מחדש, אם יש לנו המון תהליכים שאנחנו מסוגלים לבקר פעילות גם בשיטות אחרות? למשל בפירוק גליקוגן אנחנו יודעים לבקר חלבונים על ידי זרחון די זרחון. או אנחנו יודעים לעשות סקווסטרציה לחלבונים. למה לקחת חלבון
לסלק אותו לחלוטין, המחיר הוא כבד ביותר מבחינה אנרגטית. תכף נדבר גם על הטרמודינמיקה כאן, שהיא איננה עושה שום סנס, היא עושה הרבה סנס היום כשאנחנו מבינים, אבל מבחינה טרמודינמית אין סנס בעניין הזה. כאן נדבר על פירוק חלבונים תוך תאים, לפרק אותו לגמרי ולסנטז אותו בעוד כמה שעות כשנזדקק לו. יש על זה הרבה מחשבות, אין על זה כמובן פתרונות ביולוגיים אקספרימנטליים. מחשבה אחת זה באמת שבתהליכים מאוד קריטיים אנחנו רוצים לשמור על polarity ועל unidirectionality, על חד-כיווניות, והדבר הזה יכול להיות מובטח רק על ידי פירוק. אם נעשה זרחון ופתאום אתה יחליט שאיזה פוספטזה תעלה ותעשה דזרחון ותפעיל אותו מחדש, ניתקע לנו פתאום באמצע עם 1.3 מנות של DNA באמצע הרפליקציה, אז נו, אז מה נעשה שמה? לאן נלך? קדימה? אחורה? מה נעשה? אבל אם אנחנו מפרקים חלבון, אנחנו יודעים שהשדה נקי לחלוטין. זאת מחשבה, אין לה שום אחיזה ניסיונית. אבל הטבע, בכל זאת, האבולוציה הביאה לפיתוח תהליך של פירוק חלבונים שהם נורמליים, פעילים, אבל אנחנו לא זקוקים להם באותו שלב על מנת לשלוט על התהליך. יהיה איזה חלוקת התא, יהיה איזה תהליך של שיעתוק, כל פקטורי השיעתוק ללא יוצא מן הכלל מבוקרים בתהליכי פירוק כמעט. יש להם גם תהליכים אחר תרגומיים, בקרה אחר תרגומית, אבל הקור הוא תהליך של פירוק ועוד חלבונים אחרים. וכמובן כדי לשמור על מצב המיוני של הרקמה והמורפוגנטי שלה, אנחנו רוצים לסלק חלבונים באופן פרמננטי. שלא יהיו שם יותר, ואנחנו רואים כמובן חזרה, דה-דיפרנציאציה בתהליכים ממירים. גידולים קלאסיים שבהם אנחנו רואים דה-דיפרנציאציה, זה טרטומות ממירות למשל, שבה הכל צומח, שיניים, שרירים, עצמות, הכל חוזר. אנחנו לוקחים טרטומות, אנחנו רואים שהכל עובר דה-דיפרנציאציה. אז הנה, יש לכם כמה סיבות טובות למה אנחנו כן רוצים להרוס חלבונים. עכשיו, האבא המייסד, קשה תמיד למצוא אבא מייסד לנושא הזה של תהליך פירוק חלבונים מבוקר, וכאן אני מגיע באמת למיילסטון שהיו לנו, אני חושב שזה אחד הלקחים מן המסע שלנו, זה שאין היום המצאות מחדש. אתה בונה על דברים קיימים, אתה תמיד יש מיילסטון, החוכמה היא רק לראות מה הם, לזהות אותם ולנסות לראות האם בין המיילסטון נותרו עוד חורים שניתן לטייח אותם ולסתום את העסק הזה לקיר. ובמקרה שלנו, אותו דבר, לא היה שום יוצא מן הכלל. אז הרבה אנשים ידעו על פרוטאוליזה, לא גילינו אותה. אני לא מדבר רק על פרוטאוליזה לדטריפסין, על פרוטאוליזה תוך תאית, היה ידע רב. והאבי השטח הוא רודולף שנהיימר, יהודי, מדען יהודי, שעבד בגרמניה בפרייבורג, כמו כל היהודים באותה תקופה, פוטר מעבודתו, נרדף קודם ואחר כך פוטר. הייתה סנועה מאוד גדולה, ואנשים עזבו, חלקם לבריטניה, חלקם לארצות הברית, הם בעצם הצילו את העולם מהטורף הנאצי, משום שהם בעצם הביאו גם לאמריקה וגם לאנגליה ידע לא רק בביולוגיה שהביא להם כבוד ותרופות, אלא גם ידע בפיזיקה וידע צבאי גדול שעזר להם גם לבנות הברית לנצח את הנאצים בסוף המלחמה. ביניהם גם היה איינשטיין, ונטבע מונח שהוא מאוד מרתק, מתנתו של היטלר. זאת מתנתו של היטלר לעולם. אם היטלר העניק מתנה לעולם, הוא העניק את אותם מדענים יהודיים, וגם לא יהודיים, וגם מתגיירים, לא מתגיירים, סליחה, הפוכים, מתנצרים כמו פריץ הבר, אבי האמוניה, שלא עזרה לו ההתנצרות שלו, כי חוקי נירנברג עשו טרייסינג אפ של עד דור עשירי למעלה של גנים יהודיים, ואיינשטיין עזב כמובן את גרמניה ונשבע שרגלו לא תדרוך שם לעולם, ואז הוא הלך למכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון, ועוד רבים אחרים שהגיעו ובאמת הפכו את המדע האמריקאי למה שהוא היה, כבר לא היום, למה שהוא היה עד לפני שנים מעטות, למדע מכניסטי, בהשוואה נגיד למדע קליני פנומנולוגי, כפי שהוא היה עד שנות ה-40. כי מרכז המדע בעצם היה באירופה, מכוני מקס פלנק, אז זה לא היה מקס פלנק, זה היה קייזר וילהלם גזלשפט. אבל הנה, ואתם רואים כאן יוג'ין קנדי שנפטר עכשיו לא מזמן, גם כן משתמש במונח הזה. המונח הזה נמצא הרבה בספרות, וכאן הוא דווקא מדבר על ביולוגיה, דווקא לא על פיזיקה. הוא מציין שלושה אנשים, במקרה במאמר, את פריץ ליפמן, מגדולי הביוכימאים שהלכו על פני האדמה הזאת, האבא בין היתר של קואנזים A ואחרים, רודולף שנהיימר שאני לא מדבר עליו, קונרד בלוך, שפיענח את המסלול הביוסינתטי של הכולסטרול, מדענים ענקים. הם אספו פרסי נובל ככה, גרמניה נטו הפסידה 14 פרסי נובל נטו, כלומר אנשים שעזבו את גרמניה, אני לא מדבר על תלמידיהם ומה שהם הנחילו, אנשים שהגיעו לארצות הברית, המשיכו בעבודתם והמשיכו לקבל פרס נובל, ליפמן ביניהם,
מקס פירוץ שעזב את אוסטריה והלך לאנגליה, קונרד בלוך ואחרים. 14 פרסי נובל בהפסד ישיר. ורודולף שיינהיימר, ומה שרודולף עשה, הוא השתמש באיזוטופים כבדים, בחומצות אמינו מסומנות באיזוטופים כבדים, ב-N15, האכיל אותם לחולדות, וראה שהחומצות האלה עוברות עם קורפורציה לחלבונים, ולאחר מכן פייזינג אאוט. הוא עשה מה שנקרא in vivo pulse chase בשיטה קשה. אנחנו היום עושים את זה ככה במעבדה בקלי קלות, שמים קצת סייקלוהקסמייד, חלבונים מתפרקים או מסמנים, סימון קליל במתיונין, בחומצות מסומנות במתיונין, מקררים ובודקים באימונופרסיפיטט בפוספור אימג'ר, יש לנו היום שיטות מאוד מתקדמות. הוא עשה את זה ממש באין ויבו, וראה איך שהחלבונים נוצרים ומתפרקים. גם הבדיקה הייתה מאוד קשה, כי הוא היה צריך לעשות את זה במס ספקטרומטריה. ואז זה לא היה מס ספקטרומטרים של היום, זה היו מכשירי ענק מטורפים, והוא עשה את כל החישובים, וראה שהחלבונים מתפרקים, והם נמצאים במצב דינמי, והוא התאבד בשנת 40, ירה בעצמו, היה שם סיפור אהבה מאוד מרתק, ההיסטוריה מאוד עניינה אותי, אז הלכתי וחפרתי את זה, הוצאתי בספרייה הציבורית בניו יורק, ברחוב 42, פינת השדרה החמישית, את הגיליון הזה של הניו יורק טיימס, זה בעצם ההספד שלו, Science Pioneer Suicide by Pose, לא ירה בעצמו, סליחה, הוא הרעיל את עצמו. וכאן הם אומרים שעבודתו עזרה להבין שהגוף החי הוא בעצם מעבדה כימית שבה תהליכים שונים ומורכבים וטרנספורמציות של חומר מתרחשות באופן בלתי פוסק. בעצם תלמידיו הוציאו לאחר מכן ספר אחרי שהוא התאבד, שנקרא המצב הדינמי של מרכיבי הגוף. תזכרו את השם הזה, כי אני כבר חוזר אליו. המצב הדינמי, והוא בעצם הראה את זה להרבה מאוד מרכיבים, הוא הראה את זה לסוכרים, לזה, הוא בעצם היה איש של מתודולוגיה, שבעצם הכניס את המושג דינמיקה לאורגניזם. הוא כמעט ללא ספק היה מקבל פרס נובל, אילו היה מתאפק ומתאבד קצת אחר כך, אבל הוא לא עשה טיימינג. והנה אני אתן לכם רק דוגמה, מדענים דגולים, אנחנו קראנו כבר בשנות ה-50, כמו ז'אק מונו שקיבל את פרס נובל יחד עם ז'קו ולבוב, בעצם זה היה פרס נובל הראשון על בקרה של פעילות גנים, IPTG, זה היה בעצם עבדו על הלקופרון, דייוויד הוגנס, האבא של הזבוב, האבא של הדרוזופילה כחיית מודל למחקר גנטי, פרסמו עבודה, הם במקרה גם שמו את ידם במקום שהם לא היו צריכים, באופן נאיבי, בפירוק חלבונים, הם לא היו אמורים להיות שמה. והם פרסמו עבודה על בטא גליקוזידאז, זה בדיוק החלבון הגרוע לעבוד עליו, בתאים, בחיידקים שגדלים אקספוננציאלית, שזה החיידקים שאסור לעבוד עליהם על פירוק חלבונים, כי חיידקים שגדלים אקספוננציאלית רק מייצרים ולא מפרקים, כי הם מתחלקים במהירות. אם אתה רוצה לעבוד על פירוק חלבונים בחיידקים, כמובן שאתה הולך לחיידקים בפאזה הסטציונרית. והם הגיעו למסקנה, there seems to be at present, No conclusive evidence, that the protein molecules within cells of mammalian tissues are in a dynamic state. שימו לב, שיינהיימר טבע את המונח, the dynamic state of body constituent, והם הולכים וחוזרים על המושג הזה, ולא בכדי, אתם תראו, הם חוזרים עליו עוד פעם. Therefore, it seems necessary to conclude that the synthesis and maintenance of proteins within growing cells is not necessarily or inherently associated with the dynamic state, והפעם הם כבר שמים את זה במרכאות כציטוט ישיר, וגם ברפרנסס הם מצטטים אותו. כלומר, הם אומרים, שיינהיימר, שכח ממך, אנחנו סטטיים. בעצם החלבונים הם סטטיים, הם אומרים, our experiments have shown that the proteins of growing E. coli are static. אבנים, שוכבות שמה. לעולם ועד, אנחנו נולדים, גדלים, מגיעים לגיל 16, וסוחבים את כל מטען החלבונים שלנו מ-16 עד, כמו שאומרים היהודים, 120. שום דבר לא משתנה. קצת wear and tear, פה ושם, האור מתקלף, הספר מוריד את השערות והן צומחות, אבל חוץ מזה, שום דבר משמעותי. ואנחנו ב-55, מדענים חשובים אומרים שאין פירוק חלבונים, אז אין פירוק חלבונים, אז אין על מה לעבוד, מה? זה ברור לגמרי. ואז בכל זאת מתחילים להתעורר ספקות, וסימפסון בייל מגלה שפירוק חלבונים דורש אנרגיה מטבולית. וכאן אנחנו עוד פעם מגיעים לעניין הזה של האנרגיה. לא משנה המערכת שהוא עבד בה, פירוק חלבונים, מעבירים את החלבונים, את התאים מחמצן לחנקן באינקובטור, פירוק החלבונים פוסק. זה כבר היה תרמודינמית בלבול מושלם. הרי חלבונים, אנחנו מפרקים אותם מערכת העיכול כדי לגזור מהם אנרגיה, אז מה פתאום אנחנו משקיעים בהם אנרגיה? אגב, היום אני רוצה להגיד לכם, בדיעבד, קשה עדיין לחשב את התהליך, פירוק חלבון עולה לפחות שווה, אם לא יותר, בכמות האנרגיה, לכמות שהושקעה בסינתזה שלו. תחשבו על העניין הזה, עד כמה התהליך הוא תרמודינמית לא רציונלי, הוא מאוד רציונלי.
עכשיו, מה העניין בעניין בדבר הזה? אנחנו, היום אנחנו כבר יודעים, כשהכרנו את מערכת היוביקטית, אנחנו יודעים, סימפסון לא יכול היה לדעת מדוע הוא זקוק לאנרגיה. המסקנה שלו הייתה נכונה, רק הוא לא יכול היה לדעת, כי לא היה לו אקטיבציה של היוביקטין, לא היה לו פרוטוזום ביד, הוא לא יכול היה לנחש, אבל הממצא היה נכון. וכמובן שהוא ניחש דבר אחד כן נכון, שבתוך התא אנחנו זקוקים לבקרה, והתא, הביולוגיה משלמת תמיד עבור בקרה באנרגיה. זאת המטבע, אנחנו משלמים עבור בקרה באנרגיה. תחשבו על נהיגת מכונית במורד ההר, עולה אנרגיה, בעצם אתם יכולים לחבוט את המפתח, להסיר את הרגליים מהבלמים ולהידרדר לכם בתאוצה עולה. בסופו של דבר, אם אתם לא רוצים להתרסק, תצטרכו לבלום ואז תשלמו את האנרגיה, בחום שתייצרו מהבלמים. אבל יש לכם גם דרך אלטרנטיבה, לשלוט על התהליך לאורכו. תורידו לגיר נמוך, יעלה לכם באנרגיה, כי לנסוע בגיר נמוך עולה יותר דלק. תשימו קצת רגל על הבלם, תייצרו קצת חום, ותשלטו על המהירות. אז זאת מטאפורה שהיא לא קרובה, אבל היא גם לא לגמרי רחוקה מן הרעיון, ששליטה גם במורד ההר עדיין דורשת אנרגיה. ואנחנו כאן במורד ההר, כי אנחנו מפרקים מקרו-מולקולה עתירת אנרגיה, לאינגרידיאנס, למולקולות קטנות, לחומצות אמינו, שהן עניות אנרגיה, ולמרות זאת אנחנו משקיעים אנרגיה. אז יש לנו כאן, הבקרה היא זאת שדרושה, זה לא העניין של המאזן האנרגטי, זה העניין של הבקרה. עכשיו, אל תשכחו את נושא הגנה מפני פרוטאזות. אז יש לנו אנרגיה פה. ואז אמרו, מעט מאוד אנשים עסקו בשטח הזה, בניגוד להיום, ואחד החשובים שבהם הוא כמובן קריסטיאן דה דיב, הוא עומד כאן עם ראש הטיטניום של האולטרה-צנטריפוגה שלו, הוא חי עד היום, הוא בן 94, מדען מדהים, הוא עבד אז בשני מקומות, ברוקפלר ובלובן, בבלגיה, והוא גילה את הליזוזום. הוא קיבל פרס נובל ביחד עם ג'ורג' פלאדה ועם אלברט קלוד, אלברט זה המיטוכונדריה, ג'ורג' פלאדה זה ER וסינתזת חלבונים במסלול לזה, והוא גילה את הליזוזום, זה היה פרס נובל הראשון שבעצם עשה סדר. הוא בעצם הביא אותנו מעולם הביוכימיה לעולם הביולוגיה של התא. כי עד אז אנשים היו ביוכימאים קלאסיים, שמרים, תוססים, אבל הכל במבחנות, בלי טופולוגיה. התגליות של השלושה האלה שהיו בלתי תלויות, בעצם שמו את התא במערכת טופולוגית. יש כיוון, יש עברונים, יש ממברנות, צריך לעבור אותם, חלבון מיוצר על ידי פוליזומים שיושבים על ה-ER, עובר מה-ER לגולג'י, לממברנה, מתחלק לעברונים. זה הכניס סדר בעולם, זה בעצם תחילתה של הביולוגיה של התא. תמונה בתגלית הזאת, ו... קריסטיאן זה הליזוזום, הנה הליזוזום, והליזוזום בעצם ענה על כל הדרישות למעט אחת שהתבררה רק יותר מאוחר. קודם כל הוא עברון, הוא אורגנלה מוגנת ממברנה, עטופת ממברנה. הפרוטאזות בתוכו, הסובסטרטים בחוץ. בחוץ הם יכולים להיות או בתא עצמו או מחוץ לתא, חלבונים תוך תאים וחלבונים חוץ תאים. אבל הפרוטאזות מוגנות, אז קודם כל יש לנו הגנה. אנחנו מוגנים מפני הפרוטאזות. דבר שני, יש לנו סיבה טובה לאנרגיה. על הליזוזום יש pH נמוך של בערך 5. ה-pH החיצוני הוא 7, יש לנו שני לוגים, פי 100, זה לא פשוט לשמור על דבר כזה, צריך משאבות. ואכן יש משאבות מימן ששואבות מימן פנימה ושומרות על pH חומצי נמוך. למה pH חומצי נמוך? כי זה ה-pH האופטימלי לפרוטאזות הליזוזומליות לעבוד. למה אבולוציונית? כי אם הליזוזום דולף, והנפח שלו קטן מאוד יחסית לנפח הציטוזול, הכל מנוטרל, לא הורסים את התא, כל ליזוזום שמתפרק לא מחסל את התא, כי הפרוטאזות מיד משתתקות. אז יש בזה גם היגיון אבולוציוני. כמובן שזאת מחשבה לא אקספרימנטלית, אבל זה עושה הרבה סנס הדבר הזה. אז הכל פתור, יש אנרגיה, יש מנגנון, חלבונים מתפרקים, אפשר לפנות, בדיוק באותו זמן שהוא גילה את זה, תחילת שנות ה-50, ווטסון וקריק עסקו במלחמתם בלינוס פולינג על מבנה ה-DNA, וברגע שפורסם המאמר בין העמוד האחד שלהם בנייצ'ר, כל העולם פנה ימינה. אין פרוטאוליזה, אין כלום, הכל זה, והמאמר שלהם הוא באמת מבריק, והם אמורים בפירוש שלא נסתר מעינינו, גם שבמבנה שאנחנו מפרסמים כרגע, גם היכולת של המולקולה שגילינו להכפיל את עצמה, ואז כל העולם הלך ימינה. הוא עד היום נמצא בצד ימין, בחלקו הגדול, זה בסדר, אבל באמת תשומת הלב הופנתה לאנשים, באמת הוקסמו מהעניין הזה, איך הקוד הגנטי מתורגם למבנה החלבונים. ומעט מאוד אנשים עסקו בפרוטאוליזה בעצם עד, הייתי אומר, עד אמצע שנות ה-90. כמעט 40 שנה אף אחד לא נגע בזה. ממש בודדים. אז מה לא מצא חן בכל זאת בעיני אלה המעטים שעסקו בזה, ואחד הבודדים שעסקו ותרמו הרבה לשטח זה פרד גולדברג בהרווארד.
לא מצא חן ביניהם זמן מחצית החיים. אנשים מדדו, התחילו למדוד זמני מחצית חיים, כל אחד מצידו מדד זמן מחצית חיים, זה פשוט קומפילציה של דאטה, ומצאו שזמני מחצית חיים של חלבונים זזים ממספר דקות ועד שעות. עכשיו, זה לא ניתן היה להסביר על בסיס הליזוזום. למה? כי איך הליזוזום פועל? הליזוזום, או שהוא עושה מייקרו-אוטופג'י, הוא עושה פשוט בליעה של טיפות מתוך הציטוזול, אבל כל טיפה כזאת היא מכילה את סך חלבוני הציטוזול, ארוכי חיים, קצרי חיים, בעלי חיים בינוניים, אין הבחנה שם, זאת טיפה. כמו אני אדגום פה בחדר אוויר, הוא יהיה אותו דבר בכל נקודה בחדר הזה. או חלבונים חוץ-תאיים שבאים לתא על ידי פגוציטוזה, פינוציטוזה, אנדוציטוזה, כל מה שאתם רוצים, כל הציטוזות למיניהם, receptor mediated endocytosis. אבל שזה תהליך שהוא חלקו ספציפי, receptor mediated endocytosis הוא ספציפי, אבל פינוציטוזה, פגוציטוזה הם לא ספציפיים, הכל נבלע, כל התחולה נבלעת פנימה. אז הזמני מחצית חיים מאוד הציקו לחוקרים העניין הזה. איך נקבעת פה הספציפיות? ואנשים ניסו להסביר את זה, אז היו מלחמות על הדבר הזה. אז אנשים אמרו, בסדר, זאת הסביבה החוץ ליזוזומלית, האאוט, חלבונים נכנסים פנימה, מתפרקים, הקצרי חיים, אבל ארוכי החיים מצליחים לברוח החוצה מהליזוזום, יוצאים החוצה. זה לא תואר, זה לא נשמע, אבל הם אומרים, to account for differences in half-life among cell components, הכוונה לחלבונים, or of a single component in various physiological states, אנשים כבר גילו למשל שציקלינים, הם בכלל, יש להם זמן חיים משתנה. הם יציבים לכל אורך מחזור החיים, ומיטוזה, פוך, 5 דקות, נעלמים, או באיזשהו שלב. אז יש אפילו, חלבונים אפילו משנים את זמן מחצית חייהם, זה לא רק שלכל אחד יש את התווית שלו. It was necessary, היה הכרח, to include in the model the possibility of an exit of native component back to the extra lysosomal compartment. לא הייתה לזה שום עדות, לא היה זה. אחר כך אנשים עשו קורלציה, הידרופיליות, הידרופוביות. אמרו, חלבונים ארוכי חיים הם הרבה יותר הידרופילים, קשה להם יותר לחצות את הממברנה הליפופילית. חלבונים הידרופוביים יותר קל להם. היו קורלציות, טבלאות, זה פשוט היה עולם שלם שהסתובב מסביב לספציפיות הזאת, וככה זה התנהל. עד שבא בריין פול, שעבד ברוקפלר, ועשה ניסיון אחד מדהים. זה ניסיון, אחד הניסיונות הכי אינטליגנטיים והכי פשוטים שראיתי מעודי. הוא אמר, הוא בכלל עבד על מלאריה, לא עניין אותו בכלל פירוק חלבונים. הוא עבד על איך פועל כלורוקווין, איך כלורוקווין הוא חומר אנטי-מלאריאלי, היום כבר לא משתמשים בו. כל הזנים פיתחו תנגודת, חלקם הייתה להם תנגודת מלכתחילה, אבל גם הזנים הלא ממאירים, האובלה, הפלציפרום, כולם פיתחו תנגודת. מה הוא עושה כלורוקווין? הוא בעצם בסיס, הוא כמו סודיום הידרוקסיד, הוא כמו אמוניום כלוריד. הוא עובר את הממברנה של התא, עובר את הממברנה של הליזוזום, עובר פרוטונציה, מנטרל את ה-pH התוך ליזוזומלי, הפרוטונציה מונעת ממנו לצאת החוצה, לוכדת אותו כמו את השואל בתוך הקרם, וה-pH האינטרליזוזומלי עולה בשני לוגים, והליזוזום מת. למה זה אנטי-מלאריאלי? זה כבר סיפור צדדי. כי בחלק משלבי ההתרבות של הפרזיט המלאריאלי, הוא יושב בתוך האריתרוציטים שלנו, בתוך תאי הדם האדומים. ומה הוא עושה? שם בולע בפינוציטוזה את ההמוגלובין, שהוא חלבון עשיר, בכלל כל הסביבה התוך אריתרוציטרית היא עשירה מאוד בחלבון, מעביר אותו לליזוזום שלו, מעכל אותו, ומחומצות האמינו של ההמוגלובין בונה את חלבון עבור, ואז בונה, מתחלק, הפרזיט מתחלק, ופורץ החוצה מתוך האריתרוציטים לעשות אינפקציה של אריתרוציטים אחרים. בעצם הכלורוקווין מרעיב אותו, הוא חומר ציטוסטטי בעצם, הוא סטטי, הוא לא טוקסי. הוא מרעיב אותו ומשאיר אותו מקובע בתוך האריתרוציטים. ואחר כך כבר המקרופגים אוכלים את זה לסובעה. הוא גילה את המנגנון, הוא אומר, יש לי עכשיו חומר שאני יודע איך הוא פועל, הוא משתק את הליזוזום, בוא נבדוק את ההנחה של ידידי, בעצם הוא היה הבוס שלו, כריסטיאן דדיב, שאכן הליזוזום מעורב בפירוק כל חלבוני התא, אינטרצלולריים ואקסטרצלולריים כאחד. הוא עשה ניסיון גאוני, הוא סימן שתי צלחות, אני חייב לספר לכם את הניסיון, כי הוא באמת גאוני. הוא לקח שתי צלחות, אותם תאים גדלים עליהם, מקרופגים. אחת הוא סימן בלויצין שמסומן ב-C14, ואחת הוא סימן בלויצין שמסומן בטריטיום. אתם היום כבר לא עושים ניסיונות, אני עוד הייתי כן עושה ניסיונות, באיזוטופים כפולים. לטריטיום יש אנרגיה הרבה יותר נמוכה משל C14, וישנם ספקטרומטרים שקוראים רדיואקטיביות בנוזלי סינטילציה, ניתן לסגור חלונות ולקרוא רק את הטריטיום, סוגרים את הזנב של ה-C14, או רק את ה-C14, סוגרים את חלון האנרגיה הנמוך. פשוט קוראים אנרגיה בחלונות.
ואפשר לדעת, למרות שאתה מסומן בשני איזוטופים, אפשר עדיין לקרוא כל איזוטופ בנפרד. אז הוא סימן שתי צלחות, אחת בטריטיום ואחת בסיפרוטין, אותה חומצת אמינו, אותם חלבונים, אותם תאים, אותו דבר הכל. לקח את הצלחת שסומנה בסיפרוטין, הכניס את התאים להומוגנייזר, ריסק אותם, עשה מהם גמיש, לכלוך, תערובת, ושפך את השברי תאים האלה על גבי הצלחות, על גבי הצלחת האינטק של תאים שלמים שמסומנים בטריטיום. אז תזכרו, סיפרוטין תאים מרוסקים, שוכבים עכשיו על גבי שכבת תאים שמסומנת בטריטיום. מה עושים התאים שמסומנים בטריטיום? לוקחים את החלבונים שלה, את החלבונים שנמצאים כרגע בחוץ במדיום ובולעים אותם בפינוציטוזה. ועל ידי זה הוא יצר מערכת שבה התאים גם מפרקים את החלבונים שהם מסנטזים בעצמם, את החלבונים התוך תאים, וגם מפרקים חלבונים חוץ תאים, אבל מה? את אותם החלבונים עצמם. רק המקור ההזנה שלהם הוא שונה. אחד זה חלבונים שמסומנים מטבולית, חלבוני התא עצמו, ואחרים זה חלבונים, אותם החלבונים שאתה מקבל מבחוץ. ועכשיו הוא אמר, בוא נעכב את הליזוזום, ונראה האם אתה מטפל בשתי האוכלוסיות חלבונים האלה, שהן זהות מבחינת הרכבן, באופן דומה. ולשמחתו, להפתעתו, אני לא יודע למה, הוא גילה את הממצא הבא. הוא גילה שחלבונים פנימיים, התוך אלה שסומנו בטריטיום, כמעט, הפירוק שלהם כמעט ולא מתעכב על ידי כלורוקווין. למרות שאין ליזוזום, עיכוב קטן, 4% בניסיון אחד, 17% בניסיון שני. לעומת זאת, אותם החלבונים, כשהם מוזנים מבחוץ, הפירוק שלהם על ידי סילוק הליזוזום מעוקב באופן דרמטי. ואז הוא אמר, אהה, יש פה שתי מערכות. נכון אותם חלבונים? אחת מטפלת בתוך תאים, ואחת מטפלת בחוץ תאים. והוא כתב את זה באופן מאוד פואטי, הוא סיכם את ניסיונותיו. אנחנו מדברים כבר על סוף שנות ה-70, עוד הספקנו לבקר אותו, הוא נפטר ממחלה מטבולית, מזה סיבוק של מחלה מטבולית, והוא כותב ככה, בלי להיכנס, תקראו את הניסיון, הוא ממש מתאר אותו. Some of the macrophages labeled with tritium, זה לתאים השלמים, were permitted to endocytose, הוא אפילו, אני העתקתי את זה ורבייטים, אפילו, יש לו אפילו טיפוס, הוא היה פיני. The dead macrophages labeled with C14, טוב, פעם הוא אומר, טריטיום במילים, פעם C14 הוא משמש באותיות, לא חשוב, הוא ככה היה ברדקיסט כזה. הוא כותב, the cells were then washed and replaced with fresh medium. אז הוא עושה pulse chase. בסדר? זה chase. In this way, we were able to measure in the same cells the digestion of macrophage proteins from two sources. שני מקורות. The exogenous, עכשיו הוא מקורא את המסקנה. The exogenous proteins will be broken in the lysosome. למה? כי פירוקם מעוקב על ידי עיכוב הליזוזום. ועכשיו הוא הגיע למסקנה העיקרית. While the endogenous proteins will be broken down wherever it is that endogenous proteins are broken down. אי שם. זהו. הוא פשוט אמר במילים הכי ברורות בעולם, רבותיי, יש עוד מערכת שקוראים לה wherever it is, זה השם שלה, והיא מפרקת חלבונים תוך תאים. הוא ממש עוטט באור ירוק ברור לגמרי. עכשיו, בריין היה בנדן מבריק, הוא חיפש את המערכת הזאת, הוא נפטר, הוא לא זה, ואנחנו בדיוק נכנסנו בנקודה הזאת. אז איפה נכנסנו? נכנסנו במקום שברור שפירוק חלבונים צריך אנרגיה, לא גילינו את זה. נכנסנו בדיוק במקום שמישהו אמר לנו, רבותיי, חפשו עוד מערכת. כלומר, גם זה ידענו, ולכן גם ידענו מה אנחנו מחפשים. ידענו שאנחנו מחפשים מערכת נון-ליזוזומלית תלוית אנרגיה. שמערכת פרוטאוליטית, נון-ליזוזומלית תלוית אנרגיה. כלומר, היו מיילסטונס מאוד ברורים. בואו לא נשלה את עצמנו, נשים את התגלית בקונטקסט המדעי הנכון שלה. היו ענקים לפנינו שסימנו דרך מאוד מאוד ברורה. ועכשיו אנחנו יוצאים לדרך. ואנחנו יוצאים לדרך בשנת 70 ו... בשנת 70 ו... ו... שתיים. אברהם נמצא אז בעצם בסוף הפוסט-דוקטורט שלו. הוא היה אצל גורדון טומקינס באוניברסיטה של קליפורניה בסן פרנסיסקו. הוא עבד על פירוק חלבונים, והוא בעצם אימת בפוסט-דוקטורט שלו שאכן פירוק חלבונים דורש אנרגיה. הוא אימת את זה במערכת מאוד מרתקת, זה מערכת של, הוא בדק את זה על חלבון ספציפי הפעם, על TAT, זה אמינוטרנספרז שעובר אינדוקציה על ידי סטרואידים, אנזים גלוקונאוגנטי, והוא גילה שהוא דורש אנרגיה. הוא לא גילה את המנגנון, אבל הוא אימת את הממצא הזה, הוא העמיד מערכת על רגליה, הוא חזר מהפוסט-דוקטורט, הוא קם אז בית הספר לרפואה בחיפה, תחילת שנות ה-70, והוא הצטרף כמנהל המחלקה לביוכימיה, ישר מהפוסט-דוקטורט, ואני הצטרפתי אליו מיד אחר כך, אני בדיוק גמרתי את לימודי הרפואה בירושלים,
והצטרפתי אליו מיד אחר כך, עוד היה לי שירות צבאי בעתודה באמצע, אבל ניידתי את עצמי, ויצאנו ביחד לדרך, לחיפוש אחר מערכת מאוד מוגדרת. והתא שבחרנו אחרי עבודה מאוד מרובה, היה הרטיקולוצית, שהוא תא דם צעיר, ובחרנו בו מסיבה פשוטה, כי כל התאים המגורנים נתנו לנו פעילות רקע ליזוזומלית בלתי רגילה. בעצם, העמדנו אסי של פרוטאז, או פשוט סתם לקחנו חלבון מסומן, לקחנו תמצית תאים, אמרנו, אנחנו בכלל לא רוצים לעבוד אין ויבו, רוצים לעבוד אין ויטרו במערכת אל-תאית, והיה לנו רקע אדיר של פעילות שאיננה תלויית ATP. והיה לנו גם סיגנל קטן, ראינו את הסיגנל, אמרנו, לא נצא מזה. בסיגנל של 5% שלפעמים בא ולפעמים איננו, על רקע של 90% פירוק לא תלוי ATP, אנחנו לא נחלץ בחיים מערכת. אז אמרנו, אז לא היה SIRNA, לא היה כל הדברים האלה, יכולנו לעבוד עם מעקבי ליזוזומים, אבל זה היה נורא מסובך, להתחיל לעקב תאים, לך תדע מה הם עושים. אמרנו, ניגש לתא שאנחנו יודעים שמפרק את כל החלבונים שלו במערך בתהליך המטורציה, גם אם זה תא שהוא בטרמינל דיפרנשיישן, שיכול להיות שהוא לא משקף את התהליך בטבע, אבל אין לו ליזוזומים, ועל הרקע הזה נוכל לעבוד. והלכנו לתאים האדומים, לתאי דם צעירים אדומים, לרטיקולוציטים, הם עדיין מסנתזים המוגלובין, אתם רואים כאן צביעה של החומצות גרעין, של המסג', ואת העבודה הראשונה פרסמנו ב-BBRC. לדעתי זאת העבודה הכי חשובה שפרסמנו אי פעם, כי הכל כבר נגזר ממנה, הכל כבר היה היסטוריה אחריה, היסטוריה מאוד חשובה. ויש שני לקחים בעבודה הזאת. אני רוצה עוד פעם, אנחנו נמצאים כולנו, אנחנו כולנו חברי סגל באוניברסיטאות היום, יש שני לקחים בעבודה הזאת. קודם כל, גם עבודה בעיתון נידח יכולה להביא אותך ללחוץ את היד של מלך שוודיה. והעבודה הזאת היא 50% ממה שהביא אותה ללחוץ את היד של מלך שוודיה. לא נורא, לא צריך אימפקט גבוה. אז זה לקח מאוד חשוב, כי זה לא, אני אומר את זה בהומור, אבל יש הרבה ציניות מאחורי ההומור הזה, משום שאנחנו מכרנו את עצמנו כולנו, ללא יוצא מן הכלל, לביבליומטריה נומרית. כולם בתוך עסקי אימפקט וסייטיישן, ופיתחנו תרבות שלמה במהלך שני העשורים האחרונים, שבה אנשים נמדדים על פי זה, כי אין לנו זמן, אנחנו לא קוראים CV, לא מעניין אותנו מה אנשים עושים, עוברים על ה-CV מהר, יש שם נייצ'ר, סיינס, סייל, אני לא יודע מה, ובואו נגייס אותו לפקולטה. אין שם שיחפש שילך לדבר עם אימא. זה דבר אחד, וזה לקח מאוד חשוב. אנחנו נצטרך בסופו של דבר לעשות תפנית מהתרבות הזאת, אבל אנחנו עדיין שקועים בה עד הצוואר. הלקח השני מהסיפור הזה בעצם קשור גם ללקח הראשון. כשעשיתי את העבודה הזאת, אברהם בכלל לא היה. הוא היה בשבתון, השאיר אותי לבד. הוא אמר לי מראש שהצטרפתי למעבדה שהוא נוסע על שבתון, אולי אני אלך למישהו אחר, אולי אני אבוא אחר כך. אמרתי לו, עזוב, תן, נתחיל לעבוד, סל שבתון. שלחתי לו את כל הנתונים. תוך כדי עבודה, עבדתי אז, עזר לי גם מיקי פריי שהיה אז בחבר סגל אצלנו בפקולטה, חבר סגל צעיר. שאלתי כל הנתונים, והוא אומר, מה, אז היה, לא היה פקס אפילו, רבותיי, אנחנו ב-78, אין פקס, אין כלום. מכתב, דואר אוויר כזאת, מעטפה עם אדום כחול, אדום כחול, בשוליים, כל דבר לקח שבועיים, הוא אמר לו, שם הוא ישב לו בפילדלפיה, והוא אמר, עד שאני אשלח את זה חזרה לסטודנט הזה, ועד שיחזור, והוא יתקן, ואני אתקן, וזה, לקח את העבודה, כתב אותה, שלח אותה. ישר לעיתון, בהתחלה שלח את זה ל-JBC, JBC זרק אותנו מכל המדרגות, לאחר מכן הוא אמר, הוא הכיר את ברני הורקר, שהיה גם כן מגדולי הביוכימאים והעורך של BBRC, שלח את זה ל-BBRC, העבודה התקבלה. מה הייתה הבעיה? הבעיה התגלתה 20 שנה אחרי שהעבודה נשלחה. אני בדרך למינוי בכיר בפקולטה לרפואה, ובא אליי ראש המחלקה לפרמקולוגיה, ואומר לי, שמע, היינו בדיון אצלך, ואתה מתאר את הישגיך, למה אתה חושב שאתה ראוי למינוי, והגשת את ה-CV, והעבודה הקריטית שאתה מתאר לא מופיעה בבסיס הנתונים שלך, לא מופיעה בפאבמד. העבודה הזאת לא מופיעה בפאבמד. אתה מתאר אותה למה היא חשובה, למה היא לא מופיעה בפאבמד. אז אני לא מופיע בפאבמד, אני מגלגל בפאבמד, באמת לא מופיע. אני מסתכל תחת השם שלי, לא מופיע. הוא צודק הבן אדם. אמרת לו, תשמע, לא יכול להיות. אתה לא מתאר לעצמך שהיה, כתוב כאן אהרון צ'חנובר, יעקב עוד ואהרון, שהיה לאברהם תלמיד אחר באותו זמן, שגם כן קראו לו אהרון צ'חנובר, וזה לא אני. לא מפיע, מה, אולי פאבמד התבלבלו, אולי הם שכחו, אולי הם לא הלכו ל-78, לא יודע מה. מסתכלים, אנחנו בתחילת שנות, אמצע שנות ה-90, ומתגלתה הטעות. אברהם פשוט, הייתי תלמיד, התחלתי, הוא נסע מיד שבתון, אפילו לא יודע איך לעשות ספלינג של השם שלי. שכח פה C, פה. בין ה-E ל-H הוא שכח C. צ'חנובר, צ'יקנובר. הוא עשה את זה C-הנובר. הוא פשוט שכח C.
והשיא הזאת היא קרדינלית. פאבמד לא, אין לו נשמה. פאבמד זה פאבמד. הוא יודע מה שאומרים לו. אתה מחפש שם, כתוב אותו כמו שהוא מופיע. תכתוב אותו כמו שהוא מופיע. אתה לא כותב אותו, אין. לקח לי 15 שנה לגלות את זה. למה אני, עוד פעם, אני אומר, אני היום מתייחס את זה, אני אומר את זה, אני בכלל לא הייתי מגלה את זה עד היום. למה אני אומר את זה עוד פעם? זה השיעבוד שלנו לאלקטרוניקה. אנחנו משובדים לאלקטרוניקה, אנחנו כל היום מתקתקים במחשבים, PubMed, H-Factor, Z-Factor, אנחנו רוצים להכניס אנשים, אנחנו רוצים שיקפוץ לנו מהמחשב איזה מספר קסם, שכל הבן אדם יקלל בתוכו, הוא, נשותיו, ילדיו, רכושו, והביצועים האקדמיים שלו. ונגיד, אם אתה מתחת לסף, הביתה, אם אתה מעל הסף, אתה שייך לקהילתנו. זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו לא רוצים להתעסק גם אימפקט וגם ציטטות וגם סייל וגם נייצ'ר, זה מסובך. אנחנו רוצים מספר קסם שיגיד לנו מי הבן אדם. זה מה שאנחנו רוצים להוציא מהמחשב. ואנחנו הולכים ומתקדמים לזה. יש כבר היום G-Factor ו-H-Factor, בסוף תהיה גם מכפלה שלהם ומנה שלהם ואני לא יודע מה. ושורש שלהם. אבל למה המאמר הזה היה חשוב? תנו לי להגיד לכם, למה המאמר הזה היה חשוב? הוא היה חשוב כי המאמר הזה שבר פרדיגמה כבר בהתחלת הדרך. כי הפרדיגמה בעולם הפרוטאז הזאת אומרת, לטנגו הזה יש שניים, פרוטאז וסובסטרט. קחו טריפסין וחלבון, הוא יתפרק. אם לטריפסין יש גם ארגינין וליזין ולרוב החלבונים יש, הטריפסין יכיר אותו. קחו כימוטריפסין וחלבון, יתפרק. אם לחלבון שיש, יש אמפנילאלנין וטירוזין, יכיר אותו הכימוטריפסין בקצה הסי-טרמינלי, יוריד אותו. טנגו של שניים, פרוטאזה זה טנגו של שניים. מה אנחנו עשינו? לקחנו איזה סובסטרט, לא משנה, טריטייטד גלובין שסינטזנו, ואמרנו, אנחנו רוצים למצוא את הפרוטאזה תלוית ה-ATP, מה עושים? שמים את זה על עמודה. ביוכימיה קלאסית במיטבה, במקרה העמודה הזאת גם נפטרה מהמוגלובין, אמרנו, נתפטר מהמוגלובין, 90% מהחלבון, מה שלא יהיה, בשלב אחד כבר מנקים את החלבון פי 10, חלומו הרטוב של כל ביוכימאי. שלב אחד, אלכולונה, פי 10, נהדר. אז עליזת עצמו, באמת, הסופרנטנט, ההי-ספיד סופרנטנט, הקרוד אקסטרקט, באמת היה לו בדיוק מה שרצינו. תראו, פעילות תלוית ATP, איננה תלוית ליזוזום, כי אין שם ליזוזומים, עשינו את זה גם ב-PH8, אז גם הליזוזום משותק, אם היו שם שרידים. קשר למאדרין, גלת כושר, הדבר הזה, יש לנו את מה שאנחנו רוצים. ואז אנחנו רוצים את הפרוטאזה הנקייה ביד, שמים את זה על הקולונה הראשונה של מחליף אניונים, יוצא איזשהו, יוצאים חלבונים שאינם נאחזים בקולונה, את היתר אפילו לא טרחנו לעשות גרדיאנט, לא היה לנו אפילו גרדיאנט מייקר במעבדה, שפכנו מולר מלח על הקולונה, כל החלבונים החוצה, לקחנו את המולר מלח הזה, זרקנו את זה בשקית דיאליזה, הוצאנו את המלח החוצה כנגד טריס נמוך, ולקחנו את זה. לאחד קראנו פרקשן 1, בלי מלח, לשני פרקשן 2. פרקשן 1 אין לו בכלל פעילות. פרקשן 2, קצת פעילות ל-ATP. שמים את שניהם ביחד, הפעילות חוזרת. זהו, אין כבר ספרייה. מפה ואילך נגמרה הספרייה. למה? כי יש כבר כאן קצת שלושה בטנגו. יש פה שניים ועוד אחד, והסובסטרט. תמיד זה שניים, פעם שלושה. שלושה זה כבר לא שניים. תגידו, מה ההבדל? הבדל עצום. כי זה בעצם מקטע גס, שני מקטעים גסים שביחד מהווים את האקסטרקט התאי. כאן יש, בכל אחד מהם יש אלפי חלבונים. מי אומר לי שבפרקשן 1 יש רק חלבון אחד, אולי יש שם אחד A ואחד B, ואולי ב-1A יש 1A פריים ו-1A שני פריים, ואולי 1A פריים מתחלק ל-1A פריים, A קטן, ו-1A פריים, A גדול. גיי וייס, מי יודע? לא יודע. זה אקסטרקט גס. ואמרנו, תחת ההיפותזה הזאת אנחנו הולכים לעבוד. ואז אמרנו, בוא נעשה קלמפינג. לא הקלמפינג המפורסם של נהר וסקמן בפיזיולוגיה, שהם קיבלו ממברנה, נעשה מה שנקרא ביוקמיקל קלמפינג. ניקח אחד ונקבע אותו. נקבע אותו, לא נשנה אותו. ניקח את השני, נעלה אותו על עוד קולונה. אם הפעילות תיעלם, סימן שיש שם שניים, ואז נחפש את השניים האלה. וככה התקדמנו והתקדמנו והתקדמנו, ובתוך 4 שנים, לקח לנו 4 שנים הסיפור, וזה היה מזל גדול מאוד, אני עוד לא ניתחתי אותו לגמרי מבחינה רציונלית, הגענו לקרוב ל-20 חלבונים, שכולם היינו זקוקים להם בתוך אותה מבחינה, כדי לפרק את החלבון שלנו. חלקם היו מרכיבי פרוטאוזום ואנזימי קוניוגציה ויוביקוויטין, ואני תכף נגיע למערכת, אני לא אתאר לכם בכלל את העבודה, אני אפילו אגיד לכם את השמות, כי זה ממש לא מעניין, זה הכל נמצא היום בתוך דאטאבייס. המזל הגדול שלנו התברר רק בשנת 2000. למה הוא התברר בשנת 2000? כי בשנת 2000, באפריל 2000, התגלה הגנום האנושי. ובגנום האנושי הסתבר שאין 20 חלבונים במערכת היוביקוויטין, יש 2000. 2000 חלבונים. המערכת שגילינו היא קרוב היא 10% מהגנום האנושי. 10% מהגנום האנושי מוקדש לסקוונג'רינג, בין היתר.
עכשיו, המזל שלנו, את ה-2000 לא היינו מגלים בעולם. בשום שיטה ביוכימית לא היינו יכולים לגלות את זה. בשביל צריך רק אינפורמטיקה ומשפחתולוגיה וקונסנסוס סיקוונסס יכולים לגלות את הדבר הזה. מה היה המזל שלנו עם ה-20? שבתוך ה-20 גילינו גם את כל החלבונים העקרוניים של המערכת, את חלבוני ההצמדה, את חלבוני הפירוק, את חלבוני המחזור. אף חלבון עקרוני שדרוש לתהליך לא נמלט מעינינו. הטריק היה לא לגלות את ה-20 חלבונים, זה כבר אתם יכולים להגיד, עוד קולונה, עוד קולונה, עוד קולונה. הטריק היה לגלות מה הם עושים, מה כל אחד עושה. ושמנו את היד על איזה שבעה שידענו מה הם עושים, E1, E2, E3, תכף אני אראה לכם באופן עקרוני את המערכת, ובסופו של דבר זה אפשר לנו לבנות מודל שעד היום הוא נכון לחלוטין. המודל הזה ניצב איתן 21 שנה, לא ניתן לערעור. זאת האמת האחת והמוצקה של מערכת היוביקטית. מודל שנבנה לפני 20 שנה, כי היו לנו את כל המרכיבים ביד. זה היה המזל שלנו, כי היו יכולים גם להיות לנו 20 אחרים שעושים רק חצי עבודה. נגיד היינו מבודדים 20 ליגזות, דיוביקטינזות וזה, אז היינו נשארים בלי הפרוטאוזום ביד. לא היינו מגלים, וחלבון מתפרק. אם היינו את הזרוע המפרקת, או את הזרוע המשחזרת של דיוביקטינזס, משאירים בצד, חצי מערכת הייתה נעלמת מעינינו. זה היה המזל שלנו. כאן אין לי פתרון, אני צריך בעצמי לשבת עם עצמי ולראות מה מזל היה בטוח, מזל שיחק שמה. אבל מה באמת הפנה אותנו? אני עכשיו כותב ביוגרפיה, אני עובר על הנוטבוקס, כי לדעת מה בדיוק הפנה אותנו אל הדבר הזה. אבל היה שמה באמת מזל גדול, כי זו מערכת מאוד מורכבת, זו לא מערכת פשוטה. אז עכשיו, איך המערכת מורכבת? קודם כל אני אראה לכם את הבסיס העקרוני של המערכת, ואחר כך נעבור טיפה, תראו גם עוד איזה דברים. אז הבסיס העקרוני של המערכת הוא דו-שלבי. בהתחלה החלבון מסומן אל מותו. עבדת פרס נובל קרא לזה The Kiss of Death, נשיקת המוות. הוא מסומן אל מותו על ידי מודיפיקציה אחר תרגומית קובלנטית בעזרת חלבון שנקרא יוביקוטין, לכן המערכת נקראת מערכת היוביקוטין. הנה הסובסטרט החלבוני, יש לכם כמו חלבון, יש לו קצה N-טרמינלי שלפעמים הוא חופשי, לפעמים הוא מעוצטל, לפעמים הוא סגור בפירו נגזרות בחיידקים, בפורמיל, בכל מיני שיטות, לפעמים הוא חופשי. יש ליזינים, לליזינים יש קבוצת אפסילון אמינו, והנה בא חלבון שנקרא יוביקוויטין, מאוד משומר בטבע, הרבה יותר מהיסטונים, זה החלבון הכי משומר בטבע. אנחנו יכולים לקחת יוביקוויטין משמרים וזה, להעביר אותו למערכות אנושיות, הוא אינטרצ'יינג'בל לחלוטין, ללא שום, זה הבדלים בודדים ביותר בחומצות אמינו, מאוד משומרים, שינוי בסיס אחד. ומה שהחלבון הזה עושה, הוא יוצר קשר איזופפטידי עם הקבוצה האמינית. הקצה הסי-טרמינלי שלו מתחבר ועושה קשר פפטידי. כלומר, לפני שאנחנו בכלל מפרקים חלבון, אנחנו יוצרים קשר פפטידי ממוזלג, בעצם קשר איזופפטידי, לכל דבר בעניין. הנה לכם ATP, כבר הסוד של ה-ATP נמצא בצד. אנחנו כבר יודעים למה צריך ATP. גילינו את כל מערכת האקטיבציה, אנחנו יודעים בדיוק איך זה קרה הדבר הזה. זה אגב היה בעקבות שיחה עם פריץ ליפמן, שנתן לנו טיפים מדהימים. הוא הוציא לנו נוטבוקס משנות ה-40, עשה לנו צילום במכונת זירוקס מסריחה כזאת, היו בזמנו מכונות זירוקס, שהכל היה נמרח על הדפים. אתם עוד לא, חלקכם לא זוכרים את זה, אבל הוא ממש כיוון אותנו אל הריאקציה תלוית ה-ATP, וזאת, כאן אנחנו זקוקים ל-ATP. אנחנו זקוקים ל-ATP בעוד מקומות במערכת, אבל האקטיבציה של יוביקוויטין זקוקה ל-ATP. והנה השלב, עוד אחד, יוביקוויטין עושה יוביקוויטינציה של עצמו. אתם רואים, ליוביקוויטין עצמו יש ליזינים, יש לו שבעה ליזינים, אחד במקום 48, והיוביקוויטין השני מגיע ועושה יוביקוויטינציה של יוביקוויטין. יש כבר טרמינולוגיה שלמה פה שמסתתרת מאחורה. והיוביקוויטין השלישי עושה יוביקוויטינציה לשני, וכאן נגמר הסלייד, אבל זה הולך, ואנחנו יוצרים פוליוביקוויטין 3, שהוא בעצם סיגנל לפרוטאזה שנמצאת מלמטה. אנחנו בעצם מלבישים את החלבון בחלוק כתום כזה, שזה הסימן לשורת המוצאים להורג בבתי הכלא בדרום טקסס. עכשיו, מה קורה כאן? עכשיו נחזור עוד פעם על המערכת, פשוט נראה רק את העיקרון, כי כאן העיקרון הוא מאוד חשוב. ה-take home lesson כאן הוא חשוב מאוד. הנה, קודם כל, זה חלבון המטרה. חלבון המטרה מוכר על ידי 1,000 חלבונים שנקראים ליגזות, או E3, יש קרוב ל-1,000 כאלה. מתוך ה-2,000, 1,000 הם שייכים למשפחה בודדת, שנקראים ubiquitin ligases, כושרני ה-ubiquitin. חלבון המטרה נדבק אליהם. למה הוא נדבק אליהם? זאת שאלת $60,000 במערכת. במקרה הזה, בשל זרחון. החלבון הזה עובר זרחון, וכתוצאה מהזרחון הזה, במקרה נגיד זה I-KPB, המעכב של NF-KPB, עובר זרחון, ואז הוא נדבק. קורה לו משהו, לחלבון צריך לקרות משהו. הוא נדבק לליגז, הליגז הזה זה המזבח, הסקאפולד, ומקביל, יוביקוויטין עובר אקטיבציה, הנה יוביקוויטין, על ידי E1 לאיזה תרכובת גבוהת אנרגיה לבילית כזאת, שיכולה להימסר,
כמו פוספט בעצם, הוא בעצם הופך למין פוספט כזה. על ידי E1, יש E1 בלבד בדאטאבייס, כלומר זה החלבון היחיד, אם E1 מת, הכל מת. אז הוא עובר לדבר הזה, זה יוביקוויטין פעיל. משם הוא עובר לעוד תצורה של יוביקוויטין פעיל על גבי חלבון נשא שני, זה מין גשר כזה. יש 50 כאלה כבר בדאטאבייס, יש 1,000, 50, 1. ומשם הוא עובר בריאקציית שרשרת לעשות את הדבר הזה. ומפה נכנסת הפרוטאזה לתמונה. הנה הפרוטאזה, זה פרוטאזה ענקית, משקל מולקולרי של קרוב לשני מגה דלטון, 2 מיליון דלטון. היא נקראת ה-26S פרוטאוזום, יש תת קומפלקסים, המבנה שלה פה ענך. אנחנו היום יודעים קרוב ליודעים מה קורה בה. ומה שקורה, היוביקוויטין נקשר אליה. היוביקוויטין הוא בעצם, תכף נגיע גם להגדרה שלו, הוא בעצם recognition element in trans. זה מה שהוא. ועכשיו, אני ממש מגיע לעיקרון של המערכת. השרשרת נקשרת, אתם רואים? ואז היא מביאה את החלבון לקרבה מספקת אל הפרוטאז, בעצם הדבק מביא אותו לזה. החלבון נפתח, יש פה ATP הזאת שפותחות את החלבון, עוד שלב שצריך בו אנרגיה. וה-ATP הזאת הללו לוקחות גם ומזריקות את החלבון פנימה. כאן ישנו התא הפרוטאוליטי, בעצם הוא מוסתר בפנים. זה אנזים קריפטי, ואני אגיע לנקודה הזאת, ואנחנו מפרקים. למה אנחנו מפרקים? לא לחומצות אמינו, לפפטידים. וזה חשוב מאוד, כי זה כבר התפקיד הראשון של מערכת היוביקוויטין. מערכת היוביקוויטין היא הזרוע של המערכת האימונולוגית ליצירת אנטיגנים על גבי מולקולות MSC קלאס 1. זה תפקיד חשוב ביותר. כל ההגנה כנגד וירוסים, כנגד חלבונים זרים תאיים, היא על כתפי מערכת היוביקוויטין, בין אלף אלפי תפקידי האחרים. יצירת אנטיג'נס שמוצגים על גבי מולקולות MSC קלאס 1. לכן אנחנו לא מפרקים את זה לזה. ואחר כך באים עוד, באות עוד כל מיני אקסו אמינופפטידזות וקרבוקסיפפטידזות וגומרות את הסיפור. עכשיו, מה הסיפור פה? יש לנו שני שלבים. עכשיו מגיע בעצם האסן של הדבר הזה. יש לנו כאן שני שלבים, הצמדה ופירוק. זה בדיוק סיפור ההגנה שאמרתי לכם. וזה בדיוק הסוד של מערכת, הסוד האבולוציוני של מערכת היוביקוויטין. הפרוטאזה הזאת, שגם מפניה צריך להתגונן, היא קריפטית. היא לא מכירה שום סובסטרט, היא יכולה להיות בתוך מבחנה, היא לא תיגע באף אחד. בניגוד לטריפסין וכימוטריפסין, אלא אם כן, האחד הזה יעבור יוביקוויטינציה. היא צריכה סיגנל, היא מכירה רק סובסטרטים מסוג מסוים, כאלה שכבר החלטנו מלכתחילה לפרק אותם. לכן, במקרה הזה, הפרוטאזה הזאת היא יכולה להסתובב חופשית בתוך התא. היא לא צריכה להיות compartmentalized בתוך membrane secluded organelle. והנה הספציפיות של מערכת היוביקוויטין. כאן פתרנו, ככה הטבע התגבר על בעיית הספציפיות. יש לנו פרוטאזה שלא נוגעת באף אחד לרעה, אלא אם מישהו אחר, ספציפי, אחד מאלף חלבונים, ראה משהו שקרה לחלבון, איזושהי התקפלות לא נכונה, מיספולדינג, זרחון, חימצון, מטילציה, לא יודע מה, ורק אז הוא יעשה, יבוא אחד מאלף החלבונים הספציפיים האלה שנקראים ליגזות, יעשה יוביקוויטינציה, ורק אז היוביקוויטין labeled protein יוכר על ידי הפרוטאזה. בעצם גם הפרוטאזה הזאת יש לה גדר, כמו הריר שמופרש על ידי מערכת העיכול, כמו הממברנה של הליזוזום, רק הגדר במקרה הזה היא chemical, selective and highly specific post-translational modification. זאת הגדר שמפרידה בין הפרוטאזה לבין ההרס. ועל ידי זה הטבע עקף, תחשבו מה קרה בליזוזום. מה הייתה הבעיה? הבעיה בליזוזום הייתה ספציפיות. הליזוזום עובד on mass. הוא יודע לבלוע טיפות. הטיפות מכילות את הכל. לא יכולנו עם הליזוזום לספק את הספציפיות הדרושה. לפרק רק ציקלין מיטוטי כשאתה נכנס למיטוזה ולהשאיר את כל שאר חלבוני התא מוגנים. רק מערכת כזאת שיש בה פרוטאזה קריפטית ומנגנון ספציפי שיושב מעל הפרוטאזה, רק הוא יכול היה לספק את זה. לכן, מה שרציתי להעביר לכם זה את עקרון המערכת, לא את הפרטים. יש למערכת, ואת העיקרון הזה הבנו כמובן רק אחר כך, לא הבנו אותו מראש. ידענו שאנחנו מחפשים מערכת ספציפית, אבל לא ידענו איזה עיקרון הטבע בנה על הדבר הזה. תנו לי לרוץ, יש לי עוד זמן הימי. אני רואה שאתה, 5 דקות? בסדר, בטח יש לכם עוד חובות לעשות. אני רוצה, בינתיים קראו עוד דברים, אני רוצה ממש לרוץ ב5 דקות. התגלו חלבונים נוספים שהם יוביקוויטין-לייק, אחד מהם זה הסומו, אתם רואים הוא מאוד דומה ליוביקוויטין, זה יוביקוויטין, זה הסומו. הוא עובר גם כן אקטיבציה, התגלתה שפה שלימה.
של, אנחנו עבדנו על פרוטאוליזה, תחשבו גם עוד עיקרון אחד מאוד חשוב פה. והתגלה שהיוביקוויטינציה היא שפה, יש לנו אוליגודנדרוגרמים של חלבונים דמויי יוביקוויטין, עם המון תפקודים של מערכת היוביקוויטין. ליוביקוויטין עצמו יש שבעה ליזינים, כל אחד מהם יכול לעבור יוביקוויטינציה, לא רק ליזין 48. אנחנו יכולים ליצור שרשראות לינאריות של יוביקוויטין, שרשראות ממוזלגות, שרשראות דאבל ממוזלגות, טריפל ממוזלגות. אנחנו יכולים ליצור שרשראות של יוביקוויטין לייט פרוטאין, שרשראות מעורבות, מונו יוביקוויטינציה, אוליגו יוביקוויטינציה. בניגוד לזרחון, עם כל הכבוד לזרחון, אנחנו לא מתחרים במזרחנים, זרחן היא מולקולה פשוטה. היא עולה על סרין, טריונין או טירוזין, היא מולקולה שיש שם אטום זרחן, שלושה אטומי חמצן, זהו, זה מה שזרחן יודע לעשות. יוביקוויטין יודע לעשות הרבה יותר. הוא ידע לעשות אוליגו ומונו אלכוהוליזין עם חלבונים דמויי יוביקוויטין. ולכן בעצם יוביקוויטין כבר מזמן שכח מהפרוטאוליזה. הפרוטאוליזה היא באחד התפקידים שלו. אבל יש המון תפקידים נון פרוטאוליטיים למערכת היוביקוויטין שאנחנו לא מתעסקים איתם. ובעצם מהו יוביקוויטין? הוא בעצם, כמו שאמרתי לכם, הוא recognition element in trans לאיזשהו downstream effector. זה מה שזה יוביקוויטין. במקרה של דגרדציה, הוא recognition element לפרוטאוזום שמביא אותו לפירוק. במקרים אחרים הוא recognition, הוא מכיר אלמנטים אחרים. הטבע יצר סיגנל אחר תרגומי כדי לקשור אליו מכלול שלם של חלבונים שיבצעו בתא אלף תפקודים שונים. והמערכת באמת בעשר השנים האחרונות פרצה כל גבול, אני כבר מזמן הפסקתי לעקוב אחריה. יש קרוב ל-200 אלף מאמרים על המערכת, זה פשוט הפך לטירוף מושלם. ואנחנו כבר בכלל לא בתמונה, אנחנו נשארנו בתוך נישה קטנה. תנו לי רק מילה אחת להגיד על עולם הרפואה, רק כדי להמחיש לכם. לא פלא שהמערכת הזאת הפכה לטארגט לתרופות, אני אראה לכם רק תרופה אחת. הנה מערכת היוביקוויטין, חלבונים מתפרקים. ברור שאם חלבון יתפרק בעודף או חלבון לא יתפרק, אנחנו נהיה בתוך מחלה. ותחשבו למשל על מחלת הסרטן, אני לא רוצה להיכנס למחלות נוירודגנרטיביות, תחשבו למשל על מחלת הסרטן ועל שני מאזנים. אם טומור ספרסור כמו פי 53 יתפרק בעודף, אנחנו נהיה בתוך מצב סרטני, נכון? קחו למשל את וירוס הפפילומה האנושי, שגורם לסרטן צוואר הרחם בנשים, מה הוא עושה כדי להתמיר ממאירות את האפיטליום של צוואר הרחם? מפרק פי 53, הוא קודד לאונקוגן שנקרא E6, וה-E6 מטרגט פי 53 לדגרדציה. כלומר, פירוק עודף של טומור ספרסור, או תת פירוק של אונקוג'ניק פרוטין, זה לא אונקוג'ניק, זה בעצם growth promoting protein של ה-EGF רצפטור. קחו את ה-EGF רצפטור שיוסי ירדן עובד עליו, קחו EGF רצפטור מוטטיבי בסרטן השד, שעבר טרנקיישן של הזנב החוץ תאי שלו, שמסגנל לתא בלי הפסקה ולא עובר אינטרנליזציה, ויש לכם סרטן. קחו בטא קטנין שלא מתפרק. כלומר, תת פירוק של growth promoting protein, או על פירוק של טומור ספרסור, אנחנו בסרטן. אז זה כבר, אז רק לתת לכם כקונספט, איך מערכת, כמו מערכת היוביקוויטין, יכולה להיות מעורבת בהתמרה ממאירה. תנו לי רק להראות לכם תרופה אחת, ואנחנו נלך. התרופה הראשונה שפותחה, שהפכה לבלוקבאסטר עצום, היא נמכרת היום בקרוב ל$3 מיליארד. אני זוכר, הלכתי, ניסיתי למכור את זה לטבע, זרקו אותי מכל המדרגות. עוד הייתי עם ינון בן אריה, בטבע, ישבנו, שכנענו אותם ללכת, אמרו, חבר'ה, תביאו לנו בקבוק עם מוצר מוגמר, ואנחנו נשים עליו את הלייבל, נעשה לכם ניסיונות אנוש וזה, אבל בביוכימיה תיאורטית אנחנו לא מתעסקים. טוב, אני לא סוחר, חזרתי למעבדה, מילניום פיתחה את זה, זה היום שקרוב ל$3 מיליארד וכל הנגזרות, לא חשוב. סיפור, טבע זה סיפור הצלחה עם מרכאות לפעמים. זה מעכב של הפרוטאוזום שפותח. תשאלו אותי, תכף נדבר גם על ספציפיות פה, כי הפרוטאוזום הוא בעצם לא מעכב ספציפיק, הוא מעכב את כל התהליכים שמורבים על מערכת היוביקוויטין. אני אסתבר שלעיכוב חלקי של הפרוטאוזום יש השפעה הרסנית על סוג אחד של תאים, וזה בי לימפוסייטס. הם מאוד רגישים לפירוק בגלל שהם מפרישים כל הזמן אימונוגלובולינים, והאימונוגלובולינים חלקם, עוד פעם, בקרה, סיפור קלאסי של בקרת איכות, בי סלס הם בית חרוש לאימונוגלובולינים, חלקם עוברים קיפול לא נכון בתוך ה-ER, ואז הם מסולקים על ידי מערכת היוביקוויטין, ברגע שמעכבים קצת הפרוטאוזום, החלבונים הללו, האבנורמליים, ה-IGG האלה, מצטברים, עושים unfolded protein response, אופה, אפופטוזיס. אנחנו בעצם, על ידי עיכוב הפרוטאוזום, משרים אפופטוזיס סלקטיבי בבי-לימפוסייטס. אז זה המנגנון, ואני אראה לכם חולה אחת בלבד, זה המעכב, אתם אומרים, או, סליחה, הוא נגזרת של חומצה בורונית, הוא בעצם טריפפטיד, שתי נגזרות פניליות, חומצה בורונית שתוקפת אלקטרופילית את את השיער טריאונין הספציפי באתר הפעיל של האנזים, הכל ידוע, נעשה גיבוש מושלם, והנה החולה, זה חולה במלטיפל מיילומה, זה בעצם ביסל לוקימיה, עם הפרישה, אנחנו רואים את הביומרקר, אנחנו עוקבים אחרי הגידול, אתם רואים הגידול דוהר, יש שם במקרה הזה IGA,
אימונוגלובולין A, כאן התחילה כימותרפיה, עזר קצת, היא עשתה רמיסיה קצרה, עשתה חזרה למחלה, והנה הטיפול במעכב. ואתם רואים גם איך נראה מח העצם של החולה, ממח עצם ממאיר שמפוזר הומוגנית בתאי פלזמה ממאירים, הנה מח העצם הכמעט נורמלי, עם פחות אחוז אחד של תאים ממאירים בפקס אנליסיס, כל הפרוגג'ניטורס חוזרים. אני אראה לכם, זה צילום אחרון, רק חולה דומה, בנון הודג'קין לימפומה, זה בעצם בן דוד של המחלה הזאת. אתם רואים כאן, זה בעצם קטסקן של החזה, אתם רואים כאן את עצם החזה, החוליות, הצלעות, השכמה, שרירי הכתף, ואתם רואים כאן גידול שיושב בכניסה לריאה הימנית, אחרי טיפול הגידול נסוג באופן דרמטי. אבל זה רק על בי לימפוסייטס, וזה מנצל בעצם את מנגנון ה-quality control כדי להשרות אפופטוזיס. אז זאת אחת התרופות, רציתי פשוט כדי לסיים באקורד מעשי בעניין הזה, אבל באמת אני חושב שהמסר העיקרי זה באמת הדרך שלנו, שא' הייתה רצופה במיילסטון שלא שלנו, ובאמת הרבה מזל והסתכלות ובאמת כמעט היעדר מוחלט של ספרייה, כי לא הייתה שום פרדיגמה בדרך, איבדנו את הפרדיגמה כבר בשלב הראשון. אז תודה רבה לכם.